שלום לך יקרה. ננסה אולי טיפה להסביר מה בעצם אנחנו צריכים לעשות כשאנחנו שומעים את השופר. אנחנו כולנו יודעים, שופר זה מרעיד את הלב, וזה יש לו זמן מאוד מיוחד לבקש את כל הבקשות, ואנחנו מנסים, משתדלים. אבל מה בעצם הסוד שבסוד? מה אנחנו צריכים לעשות אז? בזמן הגדול והקדוש הזה שאנחנו שומעים את קול השופר. אז הספרים הקדושים כתוב שבעצם הדבר היחיד שאנחנו צריכים לחשוב זה להמליך את השם. כן, זה רק זה. אבל איך אנחנו בעצם מכניסים את זה לחיים? כי להמליך את השם, כל אחד הוא אומר, בטח, יש השם גדול, והשם יודע, והשם... כל אחד יתנסה כבר באיזשהו דבר שהוא אומר שכן, הוא כבר חווה ניסים, פה וזה, פה עם ילדים, פה עם... קרה כל מיני דברים, אז הוא גדול. אבל כשאנחנו הולכים את החיים, זה בעצם מתחלק לכמה חלקים. לפעמים יש לנו את הבעיות עם עצמנו, לא יודעת, אני לא עצובה, אבל את יודעת, משהו לוחץ לי, משהו תקוע לי בלב, או יש לי כל מיני בעיות בזוגיות, כל מיני דברים כאלו, וואי, בגלל, רק בעל כזה הייתי יכולה לבחור, אולי עשיתי טעות, זה דברים שאנחנו לא מדברים, אנחנו רק חושבים בלב, זה מתגנב לנו לפעמים בלב. או תראי איזה ילדים טובים יש לה לשכנה, לגיסה, ולי, תראי, אני גם, הם ילדים טובים, אבל זה לא מה שיש לשכנה. וכולי, כל כך הרבה דוגמאות יש. אבל להמליך את השם, זה פה בסיפורים הקשים והקלים של החיים. כי אנחנו רגילים, בדברים גדולים אנחנו רואים, וואו, רואים את השם, אבל בדברים הקטנים אנחנו מנסים להאשים את הבעל, שאני סובלת בגללו, ואני סובלת בגלל, הילד סובל, מה זה רק המורה השם, הוא לא התנהג טוב, והוא זרק אותו, והוא דחה אותו, והוא לא התנהג אליו, הוא לא קירב אותו, הוא לא תמך בו, לא יודעת מה יש לו למלמד הזה, למורה הזאת, כל אחד. ויש לנו נטייה להאשים, הוא אשם. ובטח, הרופאה אשמה, אני סובלת בגללה, כי היא לא נתנה לי את התרופה הנכונה, ואני סובלת בגללה, כן. ועוד כל מיני האשמות שבגללה, בגללו, בגללו, בגללר, בגללי. לפעמים אנחנו מאשימים, לפעמים, לצערנו הרב, הרבה פעמים, אנחנו מאשימים את עצמנו, הייתי צריכה לעשות ככה, אם הייתי בוחרת כך וכך, זה היה אחרת לגמרי. אז בואו תעצרו. ברור שיש לנו בחירה לפני זה לבחור בין טוב לרע, בין אור לחושך, בין מר למתוק. ברור. יש לנו את הבחירה, אז הכל נמצא בידינו. הרי הכל כבר מוכן, והרשות נותנה. איפה הרשות? הרשות היא לפני זה. לפני המעשה יש לך את הרשות לבחור מה שאת רוצה, ואחר כך מה שבחרת, זה כבר הכל מאת השם. אז איפה הבחירה שלך? איפה הרשות? הרשות היא רק לבחור איך לקבל את זה. ואנחנו פה מדברים איפה אנחנו ממלכים את השם. כן, פה. בנקודות הקטנות האלו של היום יום, לא הלך לי, לא, אני מתוסכלת מזה, או שמשהו לא נראה לי כמו שחשבתי שצריך להיות. פה אני ממליכה את השם, בדברים הקטנים, שהכל הולך הפוך מה שחשבתי, הכל הולך בדיוק, לא מתאים, זה פשוט לא מתאים לי. מה זה הדבר הזה? איפה זה קורה? זה לא אני חייבת להיות בהכנעה, ולהגיד, הנה השם, אתה פה בחיים שלי, אתה מסדר לי הכל, אתה עושה הכל. תראה לי רק את הדרך, מה אתה רוצה שאני יבין מזה. זה כן, צריכים להבין, כי לפעמים קורה לנו דברים בחיים שאנחנו צריכים להבין מה השם רוצה מאיתנו בדקה הזאת שקרה איזה מקרה. אם זה לא חייב להיות משהו מקרה נורא, זה יכול להיות דווקא דברים מאוד קלים של היום יום, ואנחנו פשוט חושבים, כמו שאמרנו, כל אחד השם, רק אני לא יודעת מה קרה פה. לא. השם, אתה הבאת לי את הניסיון עם הילד הזה. השם, תודה שאתה הבאת אותי לניסיון הזה עם בעלי, ועם כל הדבר שקורה בחיים. השם, אני ממליך אותך.
אני לוקח אותך כמלך, אתה המלך שלי ואתה יודע מה טוב לי. דבר ראשון, אתה המלך שלי, אתה עושה הכל. הוא עשה ויעשה לכל המעשים. אין פה עוד כוח בעולם הזה שמישהו עושה פה. זה רק הוא ורק הוא יעשה. אין פה עוד איזה מישהו שיכול להפריע לו. מה רבינו בחיי כותב בספר של שער הביטחון? הוא אומר שבן אדם שהוא מכניס את השם בחיים, אז השם בעצם מנהל את החיים, הוא מנהל לכולנו. שלא נחשוב שנייה שלא. אבל הוא כותב שם לאלו שלא רוצים כל כך, הם עדיין בשליטה כזו חזקה. הם אומרים, מה, אני מסתדר, יש לי ברוך השם פרנסה טובה, והכל, הולך לי וזה. הוא אומר את זה כסלנג, הברוך השם הזה. הוא לא אומר את זה כי באמת הוא מתכוון לזה. כי באמת הלב שלו כל כך בטוח בהשם, שיש לו פרנסה. כמו שהבת שם תוקעות לשומר, אתה יוצא לעבודה, צד ימין, אתה חייב לעשות השתדלות. אז אתה חייב לצאת לעבודה. אתה מגיע הביתה, יש לך בכיס, יצאת שמאל, פתק שכתוב שם, גם אם הייתי נשאר במרתף. אז עדיין השם היה כל הדרכים איך להביא לי את הכסף. ככה צריך להתנהג. אז רבינו בחיי כותב שם, שבן אדם שלא מרגיש שהשם הוא זה שמוליך אותו כל טריט, כל פסיעה ופסיעה בהכל, והוא לא משליך את כל הדברים האלו לאף אחד, גם לא על השם, הוא מקבל את זה הכל בטובה, אז הוא בעצם בן אדם שהוא מכניס את השם בחיים שלו, ומי שלא עושה, אז הוא כותב שם, רבינו בחיי, שהבורא מסיר את ההשגחה. אז רבינו בחיי שואל, מה? איך יכול להיות דבר כזה? פה בעולם הזה, הכל זה בא מהכוח של השם, אז איך יכול להיות שהשם מסיר? מה, הוא מרשה לו הכל לעשות לבד? אז כל אחד יכול לקטוף כמה כסף שהוא רוצה, וכמה בריאות שהוא רוצה, וכמה ילדים שהוא רוצה, וכמה הצלחה הוא רוצה, והכל וכולי. אבל לא. מה הוא כותב שם בהמשך ברבינו בחיי? הוא אומר שהשם מסתיר. זה הרבה יותר כואב. מסתיר. הוא אומר שהוא שם פה איזה מין משהו, איזה שמחה, שהוא לא רואה אותו. או שלא חייב להיות שמחה. הוא יכול לסובב את הגב, ואז בן אדם הוא לא רואה איזה משהו מהרחוק, איזה משהו צל, והוא יודע שיש שם מישהו בסדר. הוא לא מכיר אותו, הוא לא יודע, הוא מסתיר את ההשגחה, וכשהשם מסתיר את ההשגחה, זה הרבה יותר כואב, כי בעצם אנחנו חייבים להכניס את השם בכל דבר שקורה לנו. לא משנה מה קורה, לא משנה איך זה קורה, לא משנה כמה גדול זה. אז קודם כל, בואו ניקח את זה, שהשם הוא עושה הכל. וכעת אנחנו נגיד, גם זה לטובה, אני בקטנות, אני לא מבינה. המוח שלי בקטנות, איך אני יכולה להבין מה שהשם יודע, מה שעושה, השם עושה, מה אני יכולה לדעת, כזה תוכנית אלוקית כזה גדולה. אז זה אנחנו נלך עם זה לראש השנה, וניקח על עצמנו את זה בכל העוצמה, ונגיד, השם, אתה ממליך את החיים שלך עליי. קודם כל בואו תרצו. ברגע שתרצו ותהיו במקום הזה, תראו שיהיה לכם באמת שנה טובה ומתוקה באמת. כי בעצם השנה הבאה שיהיה לכם, זה רק מה שאת באמת מאחלת לעצמך. ומי לא רוצה שיהיה לו שנה מתוקה? אז בואו, תיקחו על עצמכם את הדבר הזה שקוראים לו להמליך את השם. מה שקורה, מה שצריך לקרוא לא משנה מה, השם זה הכל מאתך. ואני מקבלת את זה באהבה. תודה השם, ונצא לשנה חדשה בשמחה ובאהבה. להתראות.